לפי נתונים שפורסמו היום, בשנת 2016 למעלה מ-700 בני נוער ניסו לשים קץ לחייהם. ילדינו מכורים למסכים, ולהורים אין באמת כלים להתמודד עם תקיפות של ילדיהם ברשתות החברתיות. אולי הדבר הכי גרוע הוא שהקשר בין ההורים לילדים רק הולך ופותח פערים עצומים. אנחנו רוצים לומר שלום לפרופסור רמוס רולידר, מגיש התוכנית משפחה לפני הכל בקשת, ומומחה לטיפול בקשיים התנהגותיים ורגשיים לילדים. ערב טוב לך. ערב טוב, נועם. אני מניח שגם אתה נחשפת לנתונים ומכיר את המספרים. אנחנו עם שנוטה לחרדות, אז בוא קודם סבר את אוזנינו. איך אנחנו ביחס לשנים עברו? תראה, אני חושב שבכל מה שקשור לנתוני הבריונות, כלומר, מה שאנחנו קוראים באנגלית הסייבר בולינג, זאת אומרת פגיעה באמצעות הרשת, הנתונים הם כואבים, יציבים ואינם משתנים, ואפשר להגיד שאנחנו בעצם רחוקים מלפתור את הבעיה, והמשמעות היא קשה מאוד לכשליש מילדי ישראל שחווים רמה כזו או אחרת של בריונות באמצעות הרשת, לעתים גם במרחבי בית ספר, כזו שיש לה בעצם השלכות בריאותיות, נפשיות, קשות מאוד. אם אתה מחבר את זה למשל לנתוני ההתאבדויות, כן. כאשר כמובן יש לזה סיבות מגוונות שצריכות להיבדק, הרי כשילדים סובלים מפגיעה ממושכת מצד חבריהם 24 שעות, כי פעם זה היה רק בבית ספר, נכון. היום אתה גם מוצא את זה בבית ובכל מקום באמצעות המסך הווירטואלי, הרי חלק מתופעות הלוואי זה תופעות של דיכאון, החלטה שאין טעם לחיות יותר, וחלק גם מבצעים את זה, שלא לדבר על פגיעה בחיים של הילד בלימודים, אז הנתונים כאן נועם אינם משתנים, זאת אומרת שמערכת החינוך וציבור ההורים וכל מי שחרד להם לא מצליח להתגבר על סוגיה שהיא חדשה בדור הזה, המסכים הווירטואליים. פרופסור רולידר, מאיזה גיל של ילדינו אנחנו צריכים להתחיל להיכנס לכוננות חרדה? תראה, הגילאים שהתשובה לכך היא מאוד פשוטה. במדינת ישראל יותר מכמעט כל המדינות, אנחנו ברביעייה הראשונה של שימוש במספר השעות שילדים משתמשים במסכים הווירטואליים, והגילאים הנמוכים ביותר, כלומר ילדים היום כבר בכיתה א', כיתה ג', קרוב לשליש מהם יש לו את המכשיר בבעלותו, וכאשר אתה מדבר על מספר השעות זה נע סביב 4-5 שעות שבהם הם צמודים, ומה שמעציב בהקשר לפתיח שלך, שלהורים כמעט אין שליטה על מה שהילדים עושים בתוך המרחבים האלה. אז זה לא רק להיכנס לכוננות, זה לשנות את כל נושא ההורות, החל ממתי אני נותן לילד מכשיר, ההחלטה שאני מפקח על זה ואני לא פוחד ממנו, ואני עוזר לו לבצע בחירות נכונות לגבי צפייה, ואני שואל אותו כל לילה לפני שהוא הולך לישון, האם מישהו מחבריך נפגע, ואני משוחח איתו על כך, אני מסופק אם הדברים האלה קורים בחלק גדול מבתי ישראל, שבהם ההורים חוזרים מאוחר, עייפים, לא רוצים להיכנס לקונפרונטציה חינוכית כזו או אחרת, ובעצם מקבלים את העובדה שהילד שלנו הוא מתבגר בגיל צעיר, יבצע בחירות נכונות, וזה כמובן משפיע על תחומים אחרים, של אלכוהול, של נושאים אחרים. הכותרת, היעדר פיקוח הורי מספק בעידן הנוכחי. אוקיי, אז בוא תכריע בוויכוח שלי עם רעייתי. תאומים בני שבע בכיתה ב', אני בעד נייד, היא בשום אופן לא. מי צודק? צודקת באופן מוחלט. עד כיתה ו', אתה, תקשיב, מהפכה, תקשיב לאשתך, אתם אולי תקנו מכשיר אחד, אבל הוא שלכם, הוא לא של הילד, ואתם תיתנו לו אותו במקומות שהוא צריך אותו, למשל, שהוא הלך לאיזה חוג והוא צריך להודיע, או משהו מסוג הזה, ונותן אותו חזרה אליכם. כך יהיה לכם ולהורים אחרים
חמש או ארבע שנים ללמד את הילדים שימוש נכון ומידתי. מתי כן, מתי לא, לא, לא לחדר השינה, לא בזמן ארוחה, לא בזמן שמגיע חבר לשחק. אם מותר לי להגיד בערוץ 20, כן. אנחנו פשוט השתגענו. והתוצאות שאתה רואה היום מהמועצה לשלום הילד קשורות לשאלה שלך, יחד עם עוד שאלות נוספות של היעדר כן. זמינות וחסרים וקשיים בחינוך ילדינו בעידן כל כך מורכב ומסובך. פרופסור עמוס רולידר, אשתי מודה לך מקרב לב, האמת שגם אני. תודה רבה לך. תודה לכם, כל טוב.